ليجهز كل واحد عنده بندقية بندقيته، ومن ليس عنده بندقية فليجهز ساطوره أو يجهز بلطه أو سكينه. לא חלף שבוע מאז אמר בנאומו יחיא סנואר, מנהיג חמאס בעזה, את הדברים הקשים הללו. והלילה כבר היו מי שהוציאו את דבריו הרצחניים אל הפועל. בעוד שהקריאה הזאת בשבת שעברה כוונה דווקא לערביי ישראל, בנאומו הוא פנה בהסתה קשה גם הישר לתושבי הרשות הפלסטינית ביהודה ושומרון, משם יצאו המחבלים שביצעו את הפיגוע אמש, וקרא להם לעשות בדיוק את מה שהוציאו אל הפועל הלילה המחבלים אסד ריפאי וסובחי אבו שקר מאזור ג'נין. יא שבאבנא פי דיפת אל-גרבייה المعركه خلال المرحله القادمه هي معركتكم لا تنتظروا قرارا من احد وقد اثبت العمل الفردي انه ينجح وبصوره متميزه عمل فردي بس 2 3 كحد اقصى وما حد يشرف. ארגוני הטרור בעזה ברחו על הפיגוע, אך לא קיבלו אחריות על ביצועו. אם ישמע דבר קיומו, קראו צריכי המסגדים בעזה בשמחה על שהתרחש. בחאן יונס שבדרום הרצועה חולקו ממתקים לאות שמחה, כך גם באזור שכם וטול כרם שביהודה ושומרון. השיח ההולך וגובר בישראל המפנה אצבע מאשימה לבחירי חמאס כמחוללי ההסלמה הנוכחית באמצעות שיח מסית מרחוק, הגיע גם לאוזני מנהיג ארגון הטרור. واوضح ان تهديدات العدو باغتيال القاده لن تثني الفلسطينيين عن الدفاع عن ارضهم وحقوقهم في العوده وتحرير الاسرى والاستمرار في المقاومه. בפעם השלישית בגל הפיגועים הנוכחי הוציא יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן הודעת גינוי לפיגוע. באותה נשימה גם האשים את ישראל ביצירת המתיחות וחוסר היציבות הקיימים. عبر السيد الرئيس محمود عباس عن إدانته لمقتل مدنيين إسرائيليين مؤكدا أن قتل المدنيين الفلسطينيين والإسرائيليين لا يؤدي إلا إلى المزيد من تدهور الأوضاع في الوقت الذي نسعى فيه جميعا إلى تحقيق الاستقرار ومنع التصعيد. مجددا إدانته للاعتداءات المتواصلة بحق شعبنا ومقدساته الإسلامية والمسيحية والتي خلقت أجواء التوتر وعدم الاستقرار. אביו של אחד המחבלים טען היום כי בנו קיים חיים שגרתיים, ולפי ידיעתו היה אתמול בדרכו לעבוד ברמאללה. סב המחבל השני הטיל על ישראל את האחריות לפיגוע ואמר כי הסיבה לו היא התנהלותה באל-אקסה. بفوتوا على الاقصى بيعملوا مشاكل في الاقصى واحنا مسلمين يعني ما بنتحمل هذا اللي قاعد بيصير. גל הפיגועים הנוכחי גבה אמש את חייהם של 3 בני אדם נוספים. אף שבצד הפלסטיני לא היה גורם שקיבל אחריות על הפיגוע, מבצעיו לא יצאו לרצוח בחלל ריק, אלא ברקע שיח הסתה חריף ובלתי פוסק מכיוון חמאס ועזה. שם נראה שמבינים כי ייתכן שיכולתם להמשיך ולהסיט בלי להיפגע הולכת ומצטמצמת.